שלום כולם כאלה, והיום אנחנו בחזרה לערוץ שהיה פעם, אבל ערוץ חדש פתחנו. מי שמכיר, TR מיינקראפט. היום אני כאן עם תומר כמובן, מ-TR מיינקראפט, אני והוא בערוץ חדש. תומר, תלחץ על המקש שם, אני עם האקס. כן. יאללה, אז אני ותומר נעשה PvP היום. מי שרוצה שוב מהערוץ, סתם תעשו סאב לייק ותומר בואו נתחיל. נתקע לי, רגע חכה, נתקע לי המסך, חכה. what the fuck, אתה עומד על האוויר, הוא עומד על האוויר, צופים. מה אתה עושה? חכה אבל, חכה. הייתם איזה נו? אני צריך לשתות את זה. יופי. זהו, תומר, אתה מת. תסתכל עליי. תסתכלו, צופים, אני הולך לקרוא אותו. לא. אפס, כמו בוב ספוג. הוא שם פויזנים כמו איזה נוב, הוא שם פויזנס. שט מדר פוקר! אבל שמת פויזנים, זה לא היה פייר. גם אתה שם. נו, איפה אתה? אנחנו נלך עכשיו נו, איפה אתה? תלך לעולם כולם, לא יכולנו. תומר, בא לי את הגול. הורגים אותי. שיהרגו, מה זה אכפת לי, מדר פאקר? כן. יש לו כמה הוא יכול להעיד בן אדם, זה לא הגיוני. תומר, זוכר את השרת הראשון שהיינו בו? כן, בוא אחד לא בכלל. לא, חכה, אני עוד חי! שלום לך תינוקי! קרב תינוקות! לא, זה לא תינוק, זה בסך. לי! גליץ', סטיץ', הרגתי. 16 טוקנס. תומר, תעלה למעלה בפרשר פרייט. בוא נעשה 5 סיבובים. והמנצח ביניהם יהיה פרה ענקית. כן, שמנצח? בדיוק. פרה ענקית, זהו. חייב להרוג. לומר פרה! הנה. וואו! חכה, הנה אני מסדר, יאללה בוא נקרב. איפה אתה? בוא נקרב! נוב, תודה על הפויזנס. תודה. נוב. מי כנוב? מי הנוב שמרביץ לפרות? ניצחתי. מה? תעמוד במקום ואל תזוז. יאללה תומר, מרביצים לפרות ביחד. קדימה. מה זה תומר? הוא הביא להקים צופים! הוא הפעיל האקים, הפעלת האקים, לא הצלחתי להרביץ. יאללה, נו. שלום. כניידלה. איזה אפס,
אתה זורק עליי גם פויזן, דרך אגב. פאק. תודה. אני מת. שתיים. פרפס! מה, הניצחון הראשון שלי. 2-2. זה 2-2, אני הולך לקרוא אותו. וזה 2-2, אני הולך לקרוא אותך, כי אתה נוב ולא אכפת לי ממך. מה? אתה מרביץ מ10 בלוקים. איזה שקר. מה השקר? what the fuck, אתה בתוך הקיר. שלום. אל תלמדו לשחק PvP. מרביצים לתומר, קדימה. חסרים לנו זה אדוני, שנייה. אמא, אני רק אסיים את הסרטון. קדימה, תומר, אמא שלנו מרביצה לך. השארת אותי על 1.5, דרך אגב. שלום לך. מה? לאן נכנסת? אתה עוד נכנסתי לזה, כן, דרפן. איפה אתה? שלום. איפה אתה? נו. יאללה. שמולי לדו, שמוליק. שמולי לקבלה. אוקיי. חכה. אוקיי. אתה פייזן! רגע, אתה מרביץ לי. בא לי להרביץ לך! מה תעשה? ניצחתי. היה לי הכל ולא היה לי חיים. היי תומר. צריך לגמור את הסרטון. עציץ. שלום. שלום לך רנדום קיט. פאק. תומר, איפה למדת ג'יטר קליק? אצל מי? אצל המאסטר? מה? איפה למדת ג'יטר? אני למד, אין לי את זה. אין לו ג'יטר. זאת אומרת שיש לי ג'יטר ויורד לקרוא לו את הצורה. בתוך האדמה. פאק יו. 1.5! אתה לא עובד אותי. מרביצים לתומר שוב פעם. לא! כמה? 4. סיבוב מכריע, קדימה. לא, בלי שיפועים, לא. יש, אני אקרא אותך. קדימה. תמות כבר! שלום. יש! לא. כאן נגמור את הסרטון. אז כן, תומר, בוא לידי. אז זה... תומר, בוא לידי. זה הערוץ החדש שלנו. כן, זה הערוץ החדש שלנו, וזה לא אומר שאני אפרוש מהערוץ הקודם שלי, שזה איצרוי גיימינג, ולכו תעשו סאב ולייק. כן, לא יהיה רק מיינקראפט, יהיה גם GTA. אם תומר יסכים לקנות ואז נוכל לשחק ביחד.
לי יש רק לאקסבוקס, לא... לא, אז תקנה גם למחשב, כי לי יש כבר למחשב. והאם אני לא קונה אקסבוקס, דרך אגב. אם זה אקסבוקס, זה גם אקסבוקס, גם שלטים, וגם אני אצטרך לקנות קונסולה. עדיף שתקנה את זה כבר. אתה תקנה את ה-GTA. טוב, אז עד כאן היה הסרטון שלנו. תנו סוף ולייק אם אהבתם, ויאללה, ביי!